הקואליציה החדשה של נתניהו החלה אתמול את עבודתה, וכבר היום תצא לכמעט חודש פגרה. את היום שנותר הם ניצלו בכדי לדחות את הקץ בעניין התקציב. כשהחוק מחייב את הממשלה להגיש אותו 45 ימים לאחר הבחירות, הקואליציה ביקשה ארכה. התקציב מוכן. כולו יהיה ויכוח על 4-5 מיליארד שקל של קצבאות ילדים. בסוף זה ייגמר. הכל יתנקז באיפה הכסף. ומהר מאוד הוא יגלה איפה הכסף. אז למה אנחנו צריכים את ה-135 יום בשביל לגלות איפה הכסף? שר האוצר החדש יאיר לפיד לקח על עצמו תפקיד לא פשוט. באופוזיציה החדשה ממתינים לו מספר יריבים ממולחים שססים עלי קרב. אתה התחייבת שאתה תדאג למעמד הביניים. תאמין לי, אנחנו נהיה פה בשבילך. אני רוצה לראות אותך כשר אוצר. אני רוצה לראות אותך. מה אתה הולך לעשות כאשר יבואו אנשיך במשרד האוצר, שעד עכשיו הם היו אנשיו של יובל שטייניץ? הם יבואו ויגידו לך, אדוני שר האוצר, הגירעון הוא נורא, אנחנו לא יכולים להיות כמו קוריאה, לא יכולים להיות ארגנטינה, אנחנו חייבים לקצץ 40 מיליארד שקל. מה תגיד? איפה הכסף? האופוזיציה הבטיחה פיליבסטר, דיונים לתוך הלילה בנושא התקציב, אבל בסוף הם נמלכו בדעתם. גם ניסיון של הסיעות הערביות להפוך את ההצבעה לאי אמון כנגד הממשלה לא בלבל את יושב ראש הכנסת החדש. טוב, זהו, גמרנו, גם הפעם זה לא יקרה. חברי הכנסת, אנחנו עוברים להצבעה בקריאה שלישית. מספיק, חבר הכנסת טיבי, רשמנו את העניין. נו באמת, צריך להיערך, זה רציני. אתה רוצה להחליף ראש ממשלה בישראל, אתה רוצה שחבר הכנסת מוחמד ברכה יהיה ראש ממשלה בישראל, ואתה כרגע משרבט כאן משהו, זה לא רציני. אז הדדליין להגשת התקציב נדחה, אבל זה לא היה הנושא היחיד שהעסיק היום את המליאה. יחסי דת ומדינה כבר כיכבו בתעמולת הבחירות ובמסע ומתן הקואליציוני, והפעם על הפרק הצעת חוק של סגן שר הדתות הטרי אליהו בן דן. היא מבקשת להאריך את תקופת הכהונה של הרבנים הראשיים הנוכחיים לקראת בחירתם של אלו החדשים. למעשה זה הפרומו לקרבות הבאים. יש אולי גם כוונות זדוניות בהצעת החוק הזו. ואני שואל אתכן, את נשות הברית החדשה, את נשות הפוליטיקה החדשה, אתן בוודאי מודעות למה שרוצים לעשות במסגרת הצעת החוק הזו. ואתם, יש לכם יד בזה, אתם נותנים יד לזה, כדי לחלק עוד כמה ג'ובים ועוד כמה תפקידים. כשאומרים לי הברית החדשה, זה מעליב אותי. זה אבא שלי היה מתעלף מזה. ולא בשביל זה באתי לבית המחוקקים העברי, שאדם בשביל להרגיז יגיד לנו בברית החדשה. הרבנות הראשית מעולם לא נגעה בחיי. והתקציבים המרשימים שהיא מחלקת מעולם לא סייעו בידי ובמאמציי לנהל אורח חיים יהודי משמעותי. ולא רק תתות מילוליות קיבלנו היום במליאה, אלא גם כמה רגעים אירוניים שעד לפני מספר חודשים היו נראים בלתי אפשריים. באחד מהם עולה נציגת הממשלה ציפי לבני, מגדולת המקדרגים של אנשי הליכוד, לברך את חברי הממשלה החדשים. חבר הכנסת זאב אלקין, לתפקיד סגן שר במשרד החוץ, מתמנה על ידי ראש הממשלה, משמש גם כשר החוץ. חבר הכנסת דני דנון, לתפקיד סגן שר במשרד הביטחון, מתמנה על ידי שר הביטחון. כינון הממשלה החדשה מסמל את סיומה של תקופת הבחירות. בעוד כחודש תחזור הכנסת מפגרת הפסח שלה, ואז היא אולי גם תשוב להיות זירת ההתגוששות העיקרית של הפוליטיקה הישראלית. הצעת חוק יסוד תקציב המדינה לשנים 2009 עד 2012.